Bloquean Shalosh. Me cae Henry de Shalosh. Prima. Enzel Fallen. נשגב, ממתין, איזה מסירה יפה, הנרי, עם הדל! המעוצפים של בוקר נותנים בראש לאדוארדס. עד הסוף אדוארדס, הנה עוד שתיים. אין הגנה לחולון. אדוארדס. הנרי. הולך עד הסוף הנרי, וואו, איזה דן! נהדר, הנרי. לסינכרון. אסטרנקו מגיע, הנרי אומר אני יכול עוד פעם? יכול עוד פעם! בגדול! הנרי, לשלוש! הנרי! צולף! הנה הנרי, ילך עד הסוף, אתם מוכנים? הנה זה בא! אדוארדס, הנרי! וואו! עם הנרי אדקינס, איזה סיבוב של הנרי ושם מייק הנרי. הנרי שתיים ועבירה, מייק הנרי.